בכוונה, וכל העיר כבר מסביבך התעוררה. היי לכולם, מה קורה? אני מקווה שיברא לכם יום נפלא. אז כמו שאתם רואים לפי הבלגן מאחוריי ולפי הטייטל של הסרטון, אני הולכת עכשיו לארוז את המזוודות. רציתי שניקח כמה שפחות דברים כי אני רוצה לקנות שם כל מיני דברים. בגדול, מי שלא יודע, אנחנו טסים לפאפוס ו... זה טיסת לואו קוסט, ושילמנו על מזוודה של 20 קילו בנוסף, כדי, כאילו אנחנו עם ילדה קטנה, אז עדיף שאנחנו נהיה on the safe side, אז באמת יש לנו פה מזוודה אחת גדולה, שתי מזוודות כאלה שאפשר להכניס למטוס, וכמובן אנחנו לוקחים את העגלה, וניקח גם שניים כאלה שזה לגב, ואני חושבת שזה כאילו הכל בגדר המותר. זהו, אז רק רציתי ככה לעשות את האינטרו הזה, ובואו פשוט נתחיל לארוז. כבר שמתי פה את הבגדים של קוסטה, יש פה גם בפנים את התחתונים שלי, חזיות, בגדי ים, כל הדברים האלה כבר נמצאים פה בפנים. הדבר הבא זה פאמפר, זה החיתולים של נעמי. החלטנו גם לקחת, אני לא יודעת אם נצטרך, אבל יש פה סט של כמה צלחות של נעמי וסכום, לא יודעת אם נצטרך את זה, אבל בסדר. לקחנו שיהיה. מבחינת הבגדים שלה, שמתי כבר שני סטים בתיק שלה של העגלה, אבל פה זה שאר החולצות שלה. אני לא יודעת אולי אם נסחפתי קצת עם הבגדים שלה, אבל לא יודעת, כאילו אנחנו מחליפים לה בגדים בקצב מסחרר במהלך, אם זה לא שאני שמה לה חולצה וזהו, פה זה נגמר. זה צריך להחליף לה, ואם היא מלכלכת. אז פה בעצם יש את כל מיני טטרות, חולצות, שמלות, קצת בגדים ארוכים ליתר ביטחון. פה זה המכנסיים. כל מיני מכנסיים, לקחתי לזוג ג'ינס אחד, כי זה סתם כאילו חמוד. הנה, זה מכנסיים הארוכים שלה והבגדי ים. ואני רואה שמהר מאוד אנחנו כבר... המזוודה של 20 קילו עוד שנייה תהיה מלאה, שזה בסה, ועוד לא שמנו את הבגדים שלי בכלל, אז כן. אני הולכת לעשות את זה די רנדומלית. יכול להיות שאני אחזור לדברים של נעמי, לדברים שלי, כי פשוט יש לי פה מלא דברים, ואני מנסה להרוז את זה איך שאני יכולה. עוד דבר שהוא ממש ממש מועיל זה הדבר הזה. אז אני לא יודעת איך קוראים לזה, זה כמו ביבס כאלה שאחד פעמים שאפשר לשים לה במסעדות וזה, אז כן, זה פשוט נראה לי מאוד מאוד נוח לטיסה. עוד משהו שנראה לי די נוח זה הסלניות, אני לא יודעת כמה אנחנו באמת נשתמש בזה, אני בתכלס בפועל, אני אקח את זה ליתר ביטחון, מי יודע מתי נצטרך. כמובן שאני לוקחת מגבונים לנעמי, יש גם... עוד מגבונים בתיק שלה, של העגלה. אני באופן אישי לוקחת רק שמלות. המזג האוויר שם ממש ממש זהה כמעט לשלנו, אולי מעלה פה או שם, אז הולך להיות חם. אולי אני אקח איזשהו ג'קט אחד ארוך וזהו, כמובן שלנעמי כן לקחתי. אני לוקחת משטח אחד כזה ועוד משטח נמצא בתיק שלה, של העגלה. זה פשוט משטח להחליף לפיפיקה, כי אם זה יהיה לא הכי נוח, היא תעשה איזה... תהיה איזושהי תקלה באמצע ולא יהיה שירותים, אז תמיד טוב שדברים כאלה קיימים. כמובן שזה ניקח איתנו בעגלה שלה, שזה קרית ושמיכה בשביל נעמי. טוב, אז מבחינת הנעליים, קודם כל מבחינת הנעליים של נעמי, יש לי פה שלוש זוגות, נראה לי שזה יספיק לה. מבחינת הנעליים, נזיז את זה רגע, מבחינת הנעליים שלי, יש לי פה פשוט מלא נעליים שלי פנמה. אני הייתי לפני אולי יותר משנה, אני חושבת, באיזשהו אירוע השקה, ונחשפתי לנעליים המושלמות האלה, ומאז רכשתי לעצמי שני זוגות של נעליים. אני לא רוצה לקחת את כולם, אני כנראה אבחר משהו כמו שלוש זוגות מתוך ארבע, לא נראה לי שאני אקח את כולם. אז את אלה קיבלתי, ואת אלה קניתי ממש לא מזמן, קניתי אותם בצומת בילו. יש שם איזושהי חנות, אני לא זוכרת איך קוראים לה, נראה לי עולם הנעליים. היא ממש נמצאת מתחת לפקטורי 54, כזה קצת שמאלה. אני מתה על הנעליים האלה, כאילו זה אני לא שמה נעליים אחרות בקיץ, אני רק עם הקפקפים האלה. אז אני חושבת שאני מתלבטת כאילו אם לקחת את אלה או את אלה. נראה לי שעל אלה אני אוותר לה לטיסה, ואני אקח פשוט את שלושת הזוגות האלה. מבחינת נשנושים, דיברתי על זה ממש בקצרה בסוף הוולוג הקודם שלי. זה אני הולכת לקחת לנעמי, אני הולכת לעבור על זה ממש מהר. וקר אורגני שהוא פשוט מחולק למנות וזה נורא נוח כזה להביא לה בערב או משהו. פה זה פשוט שקית של כל מיני, כאילו, יש פה, איך קוראים להם? אני לא יודעת איך קוראים להם בעברית. לא יודעת איך קוראים להם בעברית, לא משנה, אבל אתם בטח מזהים. כל מיני קרקרים, פטי בר, אני יודעת, ליתר ביטחון. שוב, איזשהו משהו שקניתי מ-iHerb, וגם זה מ-iHerb. והדבר האחרון שאני אקח לה זה דברים כאלה, קוראים לזה Nibbly Fingers, שזה סתם כמו סנק כזה אורגני, אני חושבת ש...
מזה אני אפטר, ואת זה אני אשאיר, אז זה מבחינת הנשנושיאדה שאני הולכת להביא לנעמי. בדבר הזה יש דברים ליתר ביטחון, שוב פעם, בגלל שאנחנו טסים עם ילדה קטנה, אז יש פה נובימול, ויש פה כל מיני, זה שמן שחברה שלי המליצה לי, בגלל שנעמי משתלת בלילה, קוראים לזה שמן רוונסרה, ופשוט שמים כמה טיפות עם איזשהו שמן בסיס, ומורחים על החזה והגב. עוד לא השתמשתי בזה מספיק זמן כדי באמת להגיד אם זה עובד או לא, אבל יש לזה ריח מאוד של אקליפטוס. כמובן שאיך אפשר בלי רגע נתקרב, אני אראה לכם. זה הקרם טוסיק שלה שקניתי, זה החדש, אני קניתי אותו ממש אתמול, תכלס. יש לנו שלושה כאלה, הנה עוד אחד, ויש לנו גם, הנה, בתזמון מושלם, הם כולם היו על הספה. זה הקרם שלה לטוסיק, זה כאמור אנחנו שמים לבגן, בגלל זה כתוב פה את השם שלה, אני לא יודעת כמה אתם תצליחו לראות מרחוק. זה פשוט קרם לטוסיק, אנחנו הולכים לשים אחד פה, אחד בתיק שלה, של ההכתלה, ואחד לא יודעת עוד איפשהו. כל מיני הוויטמינים שלי של ההיריון, כאילו כל מיני, אתם יודעים, כל מיני דברים, דלקת אוזניים, דלקת עיניים, דלקת זה, שיהיה ליתר ביטחון, to be on the safe side, כמו שאומרים. כמובן, עדשות ראייה, אולי אני אקרב אתכם ואז תוכלו לראות יותר טוב. אז כמובן שאני לוקחת את עדשות הראייה שלי, אני לוקחת גם מבחינת קרם הגנה. אני לוקחת את הקרם הזה של הראש פוזה, זה קרם שהוא SPF 50 ומיועד לילדים לאור הטוב. השתמשתי בו כבר כמה פעמים על נעמי, אני חושבת שאנחנו נשתמש פשוט כולנו, כי הוא כזה די גדול. קרם הגנה לפנים, אני גם לוקחת את המוצר של הראש פוזה, הוא SPF 50 גם כן, ושוב הוא לפנים, אז אני לוקחת אותו איתנו. זה כבר הרסתי, זה הדאודורנט שלי, דאודורנט של קוסטה. כמובן איך אפשר בלי פיקס פלאס וביודרמה, ויש לנו פה את המשחת שיניים של נעמי, ואיפשהו יש גם את המשחת השיניים שלנו, קוסטה כבר הרז אותה איפשהו. מבחינת שמפו ודברים כאלה לשיער, אז זה זמן מעולה להשתמש בדוגמיות, אז יש לי פה את השמפו של המיקה, ואני לא צריכה לסחוב דברים גדולים. פה לקחתי סתם איזשהו קונדישנר, פשוט לא רציתי לקחת ג'ארה גדולה. אותו דבר יש לי פה של לוקסיטן, זה ה-Cherry Blossom שלהם, זה סבון לפנים. אני רואה שקוסטה רוצה פה עוד איזשהו ספיצטיק. זה משהו ממש מגניב, אני הולכת לקחת את זה ולהשתמש בו גם במטוס, וגם אני הולכת להשתמש בו בלילה. זה קפסולות כאלה של אליזבת ארדן, זה קפסולות כאלה לאור, ללילה, התפקיד שלהם זה להבהיר את האור, והבנתי שהן טובות במיוחד לאוויר במטוס, למרות שאנחנו טסים רק איזה 40 דקות שעה, אבל אני יודעת שהאוויר במטוס הוא דחוס, ואחר כך יש ממש בעיות עם האור, הוא נהיה כזה יבש ולא טוב ויוצאים פיצונים, אז זה משהו שהוא במיוחד בשביל הדבר הזה וגם בשביל הלילה, אז כן, אני הולכת להשתמש בזה כזה בשביל שני הדברים האלה, גם למטוס וגם בלילה. אני אזיז רגע את כל הדברים האלה בצד, ואני אראה לכם מה יבוא איתי מבחינת טיפור. זה הולך להיות די מינימליסטי. רגע, כן, אני לא יודעת עד כמה אני באמת הולכת להתאפר שם, כאילו אני חושבת שהמקסימום הולך להיות מסקרה וגבות כזה יומיומי, אבל אמרתי אם כבר אז כבר, אני אביא כמה דברים, זה ממש ממש מעט, כמו שאתם יכולים לראות אין פה שום צלליות, אין פה שום דבר. מבחינתי המאסט זה שני האפרונות האלה של אנסטסיה בברלי הילס, ולקחתי שתיים כי אני תמיד בחששות שאחד מהם פתאום ייגמר לי או משהו כזה, אז כן, יש לי פה שניים. כמובן המסקרה שלי מסי הביג של לנקום, אני לא זזה בלעדיה, זה המסקרה היומיומית שלי, אני מטורפת על המסקרה הזאת, וכמובן שהיא באה איתי. יש לי פה גם כמה סקינקר, קרם לעיניים של דרמאי, הידרייטינג אי קרים, זה פשוט קטן ונוח. יש לי פה עוד, אני חושבת שזה דוגמית, זה לא מוצר שלם, אבל שוב כמו שאמרתי זה מעולה לקחת מוצרים מוקטנים ולהשתמש בהם בחול. אז זה אליזבת ארדן, זה גם הסרמייד, זה מהסדרה שאני מאוד מאוד אוהבת, ויש לי גם את הקפסולות, ראיתם שזה היו קפסולות כסף, אז יש לי גם את הקפסולות זהב שאני מאוד מאוד אוהבת, אז כן, זה מהסרמייד, ליפט אנד פירם, ופשוט לקחתי את זה גם כי זה קטן וגם כי יש פה SPF פיזיקלי של 30, אז זה פשוט ככה עוד ברוסט של
הגנה על הפנים שלי, וזה משהו שאני מאוד אוהבת. זה אולי גדול ופול סייז, אבל נשאר פה ממש ממש מעט. אבל זה הדרמלוג'יקה, זה הסקין הידרייטינג מסק, ושמים את זה בתור מסכה ללילה. יש לי פה מברשת אחת קטנה ומסכנה, יכול להיות שאני אקח עוד מברשת של עיניים, כי אני רואה שאין לי פה. הסיבה לכך שאני אקח אותה, זה כי אם אני ארצה לעשות איזושהי הצללה בעין בתור הצללית, אז אני אשתמש ב... ברונזר הזה של Hourglass. אני אגב אשתדל לשים לכם כמה שיותר מוצרים שאני יכולה בתיבת המידע. פה יש סומק, פה יש הילייטר, וזה של בקה, זה השמפיין פופ והפלאור צ'יילד, פודרה לפנים ומתחת לעיניים של שרלוט טילברי. מבחינת כאילו, אתם רואים שגם אין לי פה מייקאפ, כי אני ממש לא מתכננת לשים שום מייקאפ מחול, אבל אמרתי אם מקסימום משהו זה לא יודעת מה, אז אני לוקחת את הקונסילר הזה בסטיק שאני ממש ממש אוהבת אותו, זה איזשהו מותג קוריאני, קניתי את זה באיביי. Don't worry, זה הכל לגיטימי, קניתי את זה ממש מקוריאה הדרומית, כן? זה לא מאיזה צ'יינה. אז זה עוד משהו שאני לוקחת. ג'ל הגבות מן הסתם, צ'אפסטיק מן הסתם, ושוב משהו שאני לא יודעת אם אני אשתמש בו, זה שפתון שהוא בגוון פילו טוק, ואותו דבר פילו טוק זה גם העיפרון לשפתיים של שרלוט טילברי. אז זה ממש אפשר להגיד איפור מינימליסטי שאני לוקחת, ושוב אני חושבת שכאילו 80% מזה אני לא הולכת להשתמש, אבל to be on a safe side, אתם יודעים, להיות רגועים שיש לי פה הכל ליתר ביטחון. אז זה מבחינת האיפור. מבחינת השיער, אני הולכת לקחת ממש דברים מינימליסטיים, בגדול כמה דברים ממש ספציפיים. עמיקה שלחו לי את זה לא מזמן, ובאמת שמרתי את זה בשביל הסרטון הזה, כי כנראה שאני הולכת לקחת את התיק הזה, כי כמו שאמרתי, פאפו זה עיר חוף, ואם נרצה ללכת לחוף ונרצה לשים איזה מגבת בפנים, או משהו כאילו דברים בקטנה, אז אנחנו נרצה תיק קל, קליל, ולא תיק, כאילו תיק ים, ולא תיק כזה גב מסורבל. אז הם פשוט שלחו לי פה כמה דברים, אני לא הולכת לקחת את כולם. קודם כל אני אוציא את הדבר ה... מרעיש הזה, זה מגבת. להגיד לכם את האמת, אני די מתלבטת, אני די נוטה לחשוב שאני הולכת לקחת אותה איתי, כי באמת היא, זה מגבת כאילו שאתם רואים, היא כאילו די גדולה כזאת, ויכול להיות שאני אלך לחוף וכאלה, ולא בא לי לקחת מגבות מהמלון, וכאילו לא בא לי להסתבך עם זה, אז נראה לי שבאמת, כאילו אני עוד אתייעץ עם קוסטה, אבל נראה לי שאני כן הולכת לקחת את המגבת הזאת איתנו. כמו שאמרתי, את התיק הזה אני גם הולכת לקחת. טוב, אז יש את הקרם לחוט הזה שקוראים לו The Shield. מה הוא עושה? הגני, האריכי ושמרי את חיי התסרוקת שלך בעזרת ספרי המגן של עמיקה. אני לא הולכת, כמו שאמרתי, יותר מדי להתעסק עם השיער שלי, עם תסרוקות וכאלה, וזה גם פול סייז, ולא בא לי להרוז את זה איתי, אז זה נשאר איתי פה בארץ. אוקיי, זה מוצר שאני, אין מצב שאני לא לוקחת אותו איתי. קירבתי לכם אותו ככה כדי שתראו, זה הטאצ'בול. פשוט הלכו לסרטון האחרון שלי שראיתי איך אני מחליקה את השיער ודיברתי עליו די הרבה, זה ספרי שפשוט מחזיק לי את השוונצים במקום. אני רואה שיש פה מסכת הזנה לשיער. זה בדוק אני הולכת לקחת, ואולי אני אפילו אקח את זה במקום הקונדישנר. זה נראה ככה, קטן וחמוד, יש פה 60 מיל. ויש לי פה עוד שמפו של עמיקה, שאני שוקלת לקחת אותו גם. כן, יש מצב שאני אקח אותו. אני חושבת שאני פשוט אקח את כל המוקטנים וזהו. וזה מוקטן, מה זה? זה ספרי מגן על החוט, הוא פשוט בגרסה מוקטנת. זה ההבדלים בגודל. אז כן, בקיצור אני הולכת לקחת את כל המוקטנים איתי. אני חושבת שכמעט סיימנו, אני הולכת כמובן לקחת לפטופ וגם משקפי שמש וכל מיני דברים כאלה שאני פשוט הולכת לשים בתיק שלי, וכמובן כל הקבלים, כאילו אני פשוט לא אראה לכם כי זה נראה לי כזה די משעמם, כל מיני קבלים ומטענים כמו שאתם יכולים לראות, וסוללות למצלמה וכל מיני דברים כאלה, זה פשוט הולך לבוא איתנו למטוס. כל מה שקשור לאלקטרוניקה לא נראה לי שזה יותר מדי יעניין אתכם. מי שכן טס לקפריסין הוא צריך מתאם כזה, מתאם חשמל שבמקרה היה לי בבית, אני לא קניתי אותו במיוחד, אין לי מושג באיזה שלב בחיים קניתי אותו, אבל כן, המתאם שלהם זה אלה, אם אני לא טועה, ככה זה נראה. וגם משהו שעוד טיפ שאני רוצה לתת לכם, אני פשוט הולכת לקחת קבל מעריך ולתקוע את זה פה ואת זה לחשמל, וככה בעצם אני הולכת להטעין את כל החללית שאני הולכת להביא איתי מבחינת ציוד אלקטרוני, שזה מצלמות, טלפונים, טאבלטים, לא יודעת, כל הדברים שאני הולכת להביא איתי. אז כן, זה ככה נראה לי טיפ נחמד וחשוב. אז אלה הדברים שאני הולכת לקחת לחופשה. אני די בטוחה ששכחתי עוד מיליון ואחת דברים להראות לכם, אבל
זה ככה הדברים המרכזיים, כמו שאתם יכולים לראות, זה עדיין לא רוז יפה כמו שצריך, וזהו, הסרטונים הבאים הולכים להיות מפאפוס, אני ממש הולכת ליהנות, אני מקווה לפחות שאני הולכת ליהנות, תחזיקו לי אצבעות שהכל יהיה בסדר ככה עם נעמי וזה, כי אני כזה דואגת, עם תינוקת, לדוס פעם ראשונה, אני מקווה שיהיה בסדר. בכל אופן, אני מקווה שהסרטון הזה ככה קצת עזר לכם, או קצת שישע אתכם, וזהו, אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תשאירו לי תגובה, כל מה שצריך. כן, זהו, אני חושבת שנסיים פה, אני אלך להמשיך לארוז את כל הדברים במזוודה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!